כן, קובי. דמייני לך, אתה את ממש בסדרות פואטי. הוליווד, השנה היא 1987, מסביבך גברים ארוכי שיער לבושים בגדי אור צמודים, ואנשים ארוכות השיער רק גילו את הביקיני. את האווירה הזאת של אאו! מנסה להחזיר להקת קואקס לחיינו. זה פאה, נכון? מה? מה, השיער שלך? לא, זה אמיתי. זה אמיתי? כן. זה השיער של הכלב של וואו. הפרידל. לא, זה אמיתי. יפה זה שאני לא מה זה. מטפל בו זה משהו אחר, אבל ככה זה יוצא. מתי אפשר לראות הופעה שלכם? יום שישי, קולטורה בתל אביב, הרצל 154, 11:30 בלילה. ועל מה השירים שלכם? על כל מה שכיף, זה הכיוון. למשל? בדיוק זה. בדיוק זה. עוד מעט נשמע שיר. איזה שיר אתם הולכים לשיר? אנחנו הולכים לשיר שנקרא אין מה לפחד, שמסביר בדיוק למה אין מה לפחד. למה? כי... אני פשוט למי שלא הצליח להבין, כי אני כבר שמעתי את השיר הזה בחזרות כמה פעמים ולא הצלחתי להבין את הטקסט שם. בגלל, אתה יודע, הווליום, אני רק גם רוצה להזהיר את הקהל הרגיש בבית, שתכף אנחנו הולכים לפוצץ פה את הווליום. צופים ככה אני יקרים. אוהב להתעורר. בסדר, אין לי בעיה, אני רק מזהירה לה, אתה יודע, יש אנשים שקצת אפרת קשה להם. אוהבת את האיום הסורי, ואני אוהב רוק'נ'רול על לא, הבוקר. אין לי שום, אני רק מזהירה. כרגיל, אתה יודע, אני שוב פעם במקום המזהירנית. כן, דודו. אני רוצה לפנות לצופים, שיגשו למקלטים, שיניחו שיגבירו. עכשיו, שיגבירו עכשיו. כיף של מוזיקה. כבו את הטלוויזיה. חבר'ה שבשביתה, תלמידים, סטודנטים, להגביר. רועי, אתה מוזמן ללכת ולהתחבר. רגע, יש לי פה קצת דברים בשבילכם. אז בואו תביאו, הנה שוחד וטובות הנאה בשידור חי. טוב, רועי, גש בבקשה סוף. אל הבמה. בינתיים אנחנו נתארגן כאן ונאמר בוקר טוב, הלהקה הצעירה והשובבה. מחר נהיה פה עוד פעם. כן. תודה רבה, מירי. תביאו בראש קואקס. הנה זה מתחיל. נתראות בינתיים. אוקיי, אז אנחנו קואקס, כמו שאמרנו כבר. בוקר טוב. כשראית אותי ישר סובבת את הראש, לא אמרת לי מילה, אמרתי מה יש בשוש, אמרת שגבר כמוני מכניס בסרטי, לא מכיר אהבה ומערכות יחסים. אמרתי אין מה לפחד, צפתי יותר, אין מה לפחד, זה לטובתך, אין מה לפחד, אני לא נושך כי את חייבת להודות שאני די מושך. בסוף יצאתי די, אבל היית מרוחקת, שוב לא אמרת לי מילה וגם די לא זוכרת. שאלתי שוב מה קרה, אמרת שאת מתוסבכת, אני גבר ישיר ושאת מפחדת. אמרתי אין מה לפחד, די יותר, אין מה לפחד, זה לטובתך, אין מה לפחד, אני לא נושך כי את חייבת להודות שאני די מושך. איזה לילה אחד הכל התבהר לי, הדבר מיוחד לא יכול בלעדייך, אני כמו פרח בלי מים, חייב לטעום את שפתייך, עד התקשרתי אלייך. אין מה לפחד, צפי יותר,